בעזרת בעלי חיים, מאלפת ומטפלת התנהגותית בכלבים. אני מרצה ומרכזת את תחום הכלבנות הטיפולית במכללת דוגרט. בכלבנות טיפולית, הקשר בין המטופל לכלב נמצא במרכז, והוא אלמנט שמוביל את התהליך הטיפולי. לפעמים יש צורך להיכנס למרחב הטיפולי על ידי פעילות פתיחה קצרה ומענה שמביאה לידי ביטוי את הקשר ביניהם. אחת הדרכים האהובות עליי לפתוח מפגש טיפולי היא בסבב בו אנקה, הכלבה הטיפולית שלי, אומרת שלום לכל המשתתפים. בפעילות זו אני מזמינה את אנקה להגיד שלום לכל משתתף, וכשהיא מגיעה, כל אחד מהמשתתפים אומר לה שלום בחזרה ומייצר איתה מגע. כך שלמעשה, היא מגיעה אל המטופל, הוא מושיט את היד שלו אליה, והיא מניחה את הראש שלו, את הראש שלה על היד של המטופל. פעילות מערבת יוזמה משותפת של המטפל, המטופל והכלב. השימוש בפעילות כדרך קבע במרחב הטיפולי מייצרת קשר הדדי, קרבה, ותורמת לשבירת הקרח בין כל חברי הקבוצה, הכלב והמטפל. שפת הגוף של הכלב יכולה להגיד לנו הרבה על המטופל ועל המיומנויות התקשורתיות שלו. אז, איך אנחנו מכינים את הכלב לפעילות? בשלב הראשון אנחנו מלמדים את הכלב להניח את הראש שלו על היד, כשהושטת היד היא אות להתנהגות. בשלב השני אנחנו מכלילים לכל מיני אנשים שונים. בשלב השלישי אנחנו מגדילים את המרחק ומוסיפים את האות, תגיד שלום. חשוב לזכור, יצירת מגע בין המטופל לכלב תמיד תלויה בתחושת הנוחות של המטופל וגם של הכלב. אני מזמינה אתכם, כלבנים טיפוליים, ללמד את הכלב שלכם את ההתנהגות הזאת ולהשתמש בה כדי להשאיר את המפגש הטיפולי. מוזמנים לדבר איתנו, להתייעץ ולשאול שאלות בעמוד הפייסבוק שלנו ובתגובות לסרטון.